זמן רב הצלחתי להימלט מהזמן. בזכות עת הציפורן ומכונת הכתיבה, לא בהיתי במסך ולא קיליתי חיי לריק. כתבתי שירה שאינה נוצרת מזרם חשמל מלאכותי. לא הצלחתי לקנות מחשב, וכל הזמן הזה חשבתי שהפסדתי משהו, שנותרתי מאחור. אבל המשכתי לכתוב בעתים וניירות במכונות כתיבה ישנות. שיר הוא כדור אנרגיה, עולם של כוח אשר יוצר הגוף. הוא דורש נשימה, יד, שפתיים, לשון, עשיית אהבה, לעתים בכאב. שיר הוא מרתף, אליו מבקש הגוף, להשקיט מחשבה נרדפת מעולם חסר היגיון. בשיר יש היגיון, בעולם מלא מכוניות, אין. שירה היא כל מה שטוב בעולם הזה. שיר דורש זמן ואישה חולת רדיפה, שלא יכולה סתם להעביר את היממה, שלא מסכימה על הריקנות, שיש לה מצפון אשר לא מניח לאומנות להפך לבידור. שיר דורש את כל הגוף והרבה זמן, כמו ילד צריך לסתו יד ביד אל אור השמש. משירה לא תרוויח הרבה כסף או מעט, אלא אם כן תזכה בפרסים. אל תעמיד את שיריך לתחרות, כשם שאם לא תשלח את ילדה לקרבות כלבים. שיר הוא עולם מטולטל, כל כך קל לכתוב אותו, כל קשה לשתוק. הוא אבן בלב ישימון שופע געגועים, על גב האבן רובץ נחש, עיניו רוטטות, אורו מאיים להתעלש מגבו, בגופו השקוף פועמת מוזיקה. שיר הוא זמן שכחה מן הגוף, חוט של בלון, בריכת מים מלוכה. הוא זמן שאינו מבקש לקנות את נפשך למען כסף. הוא זמן שמבקש לקנות את נפשך למען נפשך. שיר הוא משהו שעלול להרגיז הרבה אנשים כאשר מנסים למצוא לו הגדרה. משורר הוא אדם בלתי נפרד מאומנותו. פקיד בנק נפרד לעת ערב מפקידותו. משורר אינו נפרד משירתו. לעולם. לעולם.